לפעמים שואלים אותי, האם גמילה מלאה מסוכר באמת מתאימה לאנשים עם סכרת? והתשובה שלי חד משמעית כן. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר. מחלקות בית החולים שלנו היום מלאות באנשים שסובלים מסיבוכים של סוכרת, סוג 2, אני מדברת, שהרבה פעמים הסיבוכים האלה, כמו כשל בכליות ומגיעים לדיאליזה, עם בעיות של זרימת הדם בגפיים עד כדי כך שמגיעים לקטיעות, עיוורון בגלל שהסוכרת יכולה לפגוע בנימים של העיניים, מחלות לב בגלל שהסוכרת יכולה לפגוע בכלי הדם של הלב. סוכרת זה לא רק עניין שחוזר מהמעבדה, איזה בדיקה שהסוכר גבוה. והבעיה עם סוכרת, במיוחד סוכרת סוג 2, אם אני מדברת, אז זאת אומרת, הסוכרת הזה שקורה במבוגרים יותר, למרות שהיום גם ילדים ובני נוער חולים בזה, ואני לא מדברת על הסוכרת סוג 1 כמו שהלבלב מפסיק להפריש אינסולין בכלל ונעים תלויים בזריקות אינסולין, אלא איזה אלה שהלבלב לא עובד כמו שצריך, ואז עם הזמן לוקחים תרופות, ואם התרופות לא עוזרות אז מתחילים להזריק אינסולין וכו'. אז למה גמילה מלאה לא רק שהיא מתאימה, אלא סופר חשובה לאנשים כאלה? כמו שאמרתי, מחלקות בתי החולים מלאים באנשים שחייהם נהרסו מהסיבוכים של מחלה קשה זו. ואחד מהדברים שהכי מפחידים במחלת הסוכרת זה שעד שמתחילים באמת להרגיש משהו, זאת אומרת עד שמתחיל להיות בעיות בעיניים, בעיות בכליות, בעיות בלב, בעיות בגפיים, איזה פצע שלא מתרפא, זה כבר אחרי שהרבה מאוד שנים המערכת יותר ויותר התקלקלה. בסוכרת הבעיה לא הסוכר, הבעיה היא באינסולין. אינסולין זה ההורמון שבעצם מפנה את הסוכר מזה, מהסוכר שאנחנו אוכלים מהדם שלנו, אוקיי? זאת אומרת הסוכרים שמופרשים בדם בעקבות האוכל שלנו, האינסולין מפנה אותו משם ומעביר אותו למקומות בגוף איפה שהוא צריך. אם זה לתאים בתור אנרגיה, או לפעמים הוא יודע לשמור את זה כמו בטריה ספר, בתוך מקומות ליד הכבד או בשרירים או בתור שומן. אחת מהבעיות היא שלפעמים, עכשיו מה הבעיה? הבעיה היא שלפעמים אומרים לי ציפי, להפסיק לאכול לגמרי סוכר וקמח זה קיצוני. כאילו לא לאכול סוכר בכלל זה קיצוני. אבל האמת היא שמה שקיצוני זה כמויות הסוכר והעמילנים שמשתחררים מאוד מהר ומעלים רמת סוכר בדם בצורה מאוד מאוד מהירה וקיצונית. זה מה שקיצוני היום. תחשבו על זה, עד לפני בערך 60-70 שנה אנשים אכלו מעט מאוד סוכר. וכשהם אכלו קמח, לרוב זה היה קמח מחיטה מלאה, שנטחן בצורה מאוד גסה. רק העשירים יכלו להרשות לעצמם עוגות ולחם מקמח לבן, וכל מיני דברים, והם באמת סבלו מבעיות של סוכרת וכל מיני בעיות כאלה. אז איך שאנחנו אוכלים היום, שמוסיפים סוכר לבערך 75% מהמוצרים בסופר, זה מה שקיצוני. וזה גם מביא לתוצאות קיצוניות כמו מחלת הסכרת במימדים ובאחוזים והסיבוכים באחוזים שלא מכירים. שהרבה פעמים אנשים חושבים שאם הגוף שלהם לא מסוגל לפנות את הסוכר מהדם שלהם כמו שצריך, האינסולין, מערכת האינסולין לא עובד טוב, בסדר, אז הרופא נותן להם כדור וזה מוריד את רמות הסוכר בדם וזהו. אבל האמת היא שהתרופות לסכרת היום הן רק מקלות על הסימפטום. זה נכון. זאת אומרת, הן עוזרות לגוף לפנות עוד יותר את הסוכר מהדם. אבל זה לא מתקן
את הסיבה למה המערכת הזאת מתחילה להתקלקל מלכתחילה. והסיבה שהמערכת הזאת מתחילה להתקלקל זה בגלל שאנחנו היום כבני אדם, הדיאטה המערבית הסטנדרטית מעמיסה הרבה הרבה יותר מדי סוכרים ופחמימות פשוטות שמשתחררות מהר על מערכת האינסולין, והיא לא מסוגלת להתמודד עם זה. אני תמיד מדמה את זה, תחשבו על זה שנגיד, האינסולין זה כמו השומר בכניסה לקניון, כן? זאת אומרת, הוא בעצם מפנה את הסוכר מהדם, ויש לו את המפתח שפותח את את הדלת של התאים, כאילו הקולטנים על התאים, שיכניס אותם לתור אנרגיה. וכשהתאים לא צריכים את זה, אז הוא משמר את זה כמו שומן. אז קודם כל צריך להבין שכשיש הרבה אינסולין בגוף, כי יש הרבה סוכר, אז אנחנו מייצרים יותר שומן. עכשיו, אם האינסולין הוא כמו השומר ליד הקניון, אוקיי? יש שער, יש שומר אחד, השומר הזה מסוגל להכניס נגיד 100 אנשים בשעה. מה קורה אם כל שעה, כל יום, מגיעים במקום 100-500? באיזשהו שלב, השומר מתעייף. אולי הדלת שבנויה להיפתח ולהיסגר 100 פעמים ביום, אולי בגלל שהיא נפתחת עכשיו 500 פעמים ביום, או 1,000 פעמים ביום, בכל יום כבר מתקלקלת. אז השומר אומר לחברת השמירה, חבר'ה, אני לבד פה, אני לא מסוגל, תביאו עוד. והם מביאים עוד. אבל כל הזמן יש יותר ויותר אנשים, יותר ממה שהשומרים האלה מסוגלים לעשות. אז מה קורה? באיזשהו שלב, חברת השמירה, שזה הלבלב שלנו לצורך העניין, אומר, סורי, נגמרו לנו השומרים, אין לנו יותר כוח אדם. ואז מה קורה? האנשים מתחילים להצטבר בחוץ ועומדים בתור. וכל המערכת מתחילה לקרוס. זה מה שקורה שזה כבר יש סוכרת. אבל יש שלב לפני זה, שנקרא קדם סוכרת, או תנגודת אינסולין, שזה אומר שבצום, המערכת עדיין עובדת מספיק טוב שרמות הסוכר בצום הן תקינות. אבל כשאוכלים, ואז הגוף מפריש אינסולין, הוא מפריש המון המון אינסולין, אבל הגוף לא קורא אותו נכון, ואז צריך עוד יותר אינסולין. אבל הדלת כבר התקלקלה, כן? אז צריך הרבה יותר שומרים כדי שיכניסו את האנשים. וכך קורה שלאט לאט המערכת הזאת מתקלקלת. התרופות רק בעצם זה כמו, כן, כמו להביא עוד דלת, או לתקן את הדלת שכבר קיימת. אבל הבעיה היא האנשים, שיש הרבה יותר מדי אנשים בשביל הקניון הזה. ובמקרה שלנו יש פה פשוט, אנחנו אוכלים כמויות סוכר שבני אדם לא נועדו לאכול. הביולוגיה שלנו, הגוף שלנו, לא יודע להסתדר עם זה. כשהסוכר המתוק, יש הסוכר שנקרא פרוקטוז, הוא לא מעלה סוכר בדם, אבל הוא מעמיס על הכבד, שגורם עוד יותר לתנגודת האינסולין, והוא גורם לכבד שומני, שמקדם סוכרת עוד יותר, ואז יש לנו המון המון אינסולין, שגם גורם ליצירת שומן, וגם כשיש כל כך הרבה אינסולין בגוף, בסופו של דבר, הגוף לא יודע לקרוא את המסרים של האינסולין טוב, הוא לא יודע לפתוח את הדלתות טוב, וכל המערכת הזאת מתחילה להתקלקל. איך שאנחנו אוכלים היום, זה מה שקיצוני. להפסיק לאכול סוכר לחלוטין זה לא קיצוני. אנשים לא חייבים סוכר בתזונה שלהם. הגוף שלנו יודע לייצר את הסוכר שהוא צריך, אפילו אם לא אוכלים בכלל בכלל סוכר. צריך להבדיל בין הסוכר שאנחנו אוכלים לבין הסוכר שהגוף שלנו מייצר בדם כדי לספק אנרגיה לתאים. גם אם לא נאכל פחמימות בכלל בכלל, הגוף שלנו יודע לספק את האנרגיה הזאת. הוא יודע להוציא את, יש לנו אגב סוכרים בהמון מאכלים. מי שאוכל ירקות אוכל סוכרים, הוא אוכל פחמימות בתוך הירקות. מי שאוכל אוכל אמיתי עדיין מקבל מספיק סוכר. זאת אומרת, הסוכר שאנחנו אוכלים היום הוא רק בשביל הטעם, הוא בשביל ההנאה. עכשיו, אם אנחנו נהנים מאיזה, לא יודעת מה, שתי קוביות שוקולד, אחת לכמה זמן, או איזה מנה אחרונה בשבת פעם אחת, או איזה אירוע מיוחד,
הגוף שלנו יודע להסתדר עם זה. אבל כשזה 24/7, עוד לחם לבן ועוד עוגיה עם הקפה, ועוד טעם כאילו דוריטוס של הילד, ועוד כמה קפוצ'ה, ועוד פסטה לארוחת ערב, ועוד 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 ועוד, ואנחנו בכלל לא שמים לב, ויש הרבה מאכלים שאנחנו חושבים שהם אוכל אמיתי, או יוצאים למסעדה ומוסיפים המון סוכר וקמחים ועמילנים לאוכל שלנו בלי שנדע מזה. ואז מה שקורה זה שבעצם היום מדברים על זה שמעל, יש מחקר לאחרונה שצוטט בספר שקראתי, שבארצות הברית לדוגמה 88% מהאוכלוסייה הבוגרת יש להם איזושהי הפרעה מטאבולית. זאת אומרת הפרעה שבאה כתוצאה מהאוכל. התרופות לסכרת עוזרות לסימפטום, לזה שיש סוכר גבוה מדי בדם, אבל זה לא מטפל בגורם, מה שגרם לסכרת מלכתחילה. מה שגורם לסכרת מלכתחילה זה שאוכלים מאכלים שמשחררים בצורה מהירה ובבת אחת את הסוכרים שלהם. זה הכי משמין, זה הכי לא מסביע וגורם לרעב אחרי זמן מאוד קצר אחרי שאוכלים, וזה הסוגי מאכלים שגורמים למחלות כולל מחלת הסכרת. לכן, גמילה מלאה מהסוכרים והפחמימות הפשוטות האלה, פשוט להפסיק לאכול אותם לגמרי, זה משהו שלא רק שהוא לא מסוכן לסוכרתיים, הוא אפילו מומלץ. כמובן, כמובן, שאני מדברת באופן כללי וכל מקרה הוא לגופו של עניין, וגם מה שהכי חשוב זה איך עושים את הגמילה, איך עושים אותו בצורה באמת שאפשר לעשות אותה, שאפשר ליישם אותה, שזה לא יהיה קשה מדי, שלא מרגישים לא טוב מזה, שעושים את זה בצורה שנכונה לכל אחד, כאילו לגוף שלו, לקצב, כי גמילה מסוכר זה דבר שהוא מאוד מאוד כדאי, אבל איך עושים את זה? כדי לעשות את זה בצורה מוצלחת ונכונה ויעילה ובטוחה, חשוב לעשות את זה בצורה מקצועית ונכונה. וזה מה שהליווי המקצועי שלי, אחד מהיתרונות של לעשות את זה בליווי מקצועי. כדי לוודא שזה נעשה א' בצורה שלא שובר את הבן אדם, שזה בצורה שהוא אפשרית. ומה מעניין? המעניין הוא שהגמילה מלאה מסוכר, למרות שאנשים אומרים כאילו איך אני אחיה יום אחד בלי סוכר, אבל אם מנסים ועושים את זה בצורה הנכונה והחכמה, עם חכנה כמו שצריך, וללמוד איך עושים את זה ומה השלב, שלב אחר שלב, איך עושים את זה בצורה כאילו באמת מסודרת ויפה ולא סתם כאילו יאללה מפסיקים, אז מה שקורה זה שקודם כל מגלים שזה הרבה יותר קל, להמון אנשים הרבה יותר קל להפסיק לאכול לחלוטין, מאשר כל פעם לנסות לאכול קצת ולא להצליח בזה. דבר שני זה שמגלים, מוותרים אומנם על הטעם המתוק, על בצקים ומתוקים, יש בזה הנאה, זה ברור. אבל הוויתור על ההנאה הזאת, מה שמקבלים בתמורה, זה פשוט מדהים. זה, בואו נדבר, זה לא רק לטווח הארוך, אפילו לטווח המיידי. ירידה במשקל קורית בקלות. ובלי מאמץ גדול, לא צריך לספור קלוריות, לא צריך להרעיב את עצמך, פשוט אוכלים אוכל אמיתי, אוכל שלא צריך תבית מזון, מסתכלים על זה ויודעים מה זה, כן? ירקות, פירות, קטניות, ביצים, בשר, עוף, דגים, גבינות, מוצרי חלב, למי שכמובן כל המאכלים, מה שמתאים לו. העיקר הוא שזה אוכל אמיתי, שזה אוכל שבאמת הוא כמה שיותר קרוב לצורה הטבעית שלו. זאת אומרת שלא התעסקו יותר מדי תעשיית המזון באוכל. כי מה שקורה הרבה פעמים, גם כשאנחנו אוכלים מזון מתועס לדוגמה שהוא עשיר בסיבים, אם הוסיפו את הסיבים האלה באופן מלאכותי, זה ממש לא אותו דבר מבחינת הגוף שלנו מאשר כשאנחנו אוכלים את הסיבים האלה באוכל רגיל. אם סוכר נמצא באופן טבעי, במזון טבעי, זה סיפור אחר לגמרי מאשר אותה כמות סוכר הוסיפו אותו באופן מלאכותי לאוכל. זה ממש, הגוף מעכל אותו ממש בדרכים שונות. וגם הכמויות שאנחנו אוכלים היום פשוט לא הגיוניות, וזה בגלל שרוב הסוכרים והפחמימות הפשוטות שאנחנו אוכלים אותם, הם ממזון מתועס. אז מוותרים על העונג הרגעי הזה של העוגות והבצקים והמתוקים, ומקבלים בתמורה ירידה במשקל בלי לספור קלוריות, בלי לעשות איזה פעילות גופנית מפרכת.
מרגישים פחות נפוחים, הבטן מתחילה לרדת, מקבלים עם הזמן אחרי תקופת הסתגלות, שחשוב לעשות את ההסתגלות הזאת כאילו בצורה נכונה. מקבלים אנרגיות חדשות, האור יותר טובה, שינה יותר טובה, יש איזו הרגשה מאוד מאוד טובה פנימית. אז יש ויתור, לא נגיד שלא. ואם יש לכם את מהסוכרתיים שבכם ששומעים את זה, אני רוצה להזהיר אתכם במשהו, שבעיניי אחת מהתופעות המסוכנות ביותר לאנשים סוכרתיים. יש המון המון מזונות שכותבים שהם ללא תוספת סוכר, שחלק מהם עם סוכרים, הם עם סילן או דבש, שלאנשים עם סוכרת זה מסוכן, זה סוכר בעצם, זה נספג בגוף בדיוק כמו סוכר שולחני. זה שהוא כן עבר, הוא מופק או לא מופק, הוא טבעי או לא טבעי, סוכר זה סוכר, וברגע שהוא לא מובנה בתוך אוכל בצורה טבעית כמו בפירות, זה מעלה את רמת הסוכר ומגביר את התנגודת לאינסולין. ויש עוד יותר מזה, יש כל מיני מוצרים שכמו עוגות עם, ללא סוכר, או גלידה ללא סוכר, או עוגיות ללא סוכר, וכל מיני בייגל ללא סוכר, שבעצם מציגים אותם כאילו שזה טוב לאנשים עם סכרת, אבל בסופו של דבר יש בתוך המאכלים האלה הרבה פעמים שני דברים. יש בהם ממתיק מלאכותי, שהממתיק המלאכותי הזה עושה תופעות קשות במעיים, וגם מסתבר שאחת מהבעיות שהוא כן מפר במקום מסוים את האיזון העדין הזה של סוכר אינסולין. והדבר השני הוא שיש בה הרבה פעמים במוצרים האלה קמחים לבנים, כמו קמח חיטה והמילנים, כמו קמח אורז, קמח תירס, קמח תפוחי אדמה, שהם מעלים את הסוכר בדם בבת אחת. ומאמיסים על מערכת האינסולין, שגם ככה לא עובדת כמו שצריך. אז עם תרופות ובלי תרופות, מה שפותר את הבעיה במחלת הסכרת, ובאמת מביא לתיקון של המערכת, לפעמים זה תיקון חלקי, אם המערכת היא כאילו כבר התקדמה לסכרת, אבל זה פותר את מה שגורם לסכרת, זה מטפל בבעיה שגורמת לסכרת, שזה המזון, אז המזון גם יכולה לתקן, לשקם, להחלים. וזה המקום להגיד שהמזון יכול להיות גם התרופה הכי יעילה שיש לסכרת. בלי תופעות לוואי, בלי מרשם רופא, בלי להתרוצץ בין מומחים ולשלם הרבה כסף. אפשר למצוא את התרופה לסכרת בסופר, אבל לא בשורת האמצעיות, ולא במדפים שנמצאים בגובה העיניים מול הקופה. זה יהיה במקומות שהם בפריפריה. מזון אמיתי, אוכל אמיתי, אוכל טבעי. האוכל שסבתא רבא שלנו אכלה, האוכל שבעצם אכלנו כבר מעל 10,000 שנה עד לפני 60-70 שנים. האוכל שהוא לא קיצוני לביולוגיה של בני האדם. אז אם את אישה סוכרתית, אני יכולה להגיד לך שנפתחת סדנת משקל בריא וראש חופשי, סדנת גמילה מסוכר ומאכלים שמעלים אינסולין בבת אחת, שמתחילה ב-20 ליולי, ואם זה מעניין אותך, פשוט תגיבי כאן בסרטון הזה, אם את רואה את זה בפייסבוק, אם את רואה את זה ביוטיוב, תוכל למסור לי מסר או לחפש אותי. ודבר שני, זה שאם אתם הייתם רוצים להיגמל מסוכר, אבל אתם מרגישים שזה משימה בלתי אפשרית, אני כאן להגיד לכם שזה אפשרי ועוד איך, פשוט צריך לעשות את זה בקצב הנכון, בדרך הנכונה, עם ליווי מקצועי. ואם זה מעניין אתכם, אז אני מזמינה אתכם ליצור איתי קשר. יש לי ליווי יחידים, תוכנית זוגית מאוד ייחודית לזוגות שרוצים לעשות גמילה ביחד, וסדנה לנשים, הסדנה האחרונה שנפתחת לשנה העברית, תשפ"א, זה נפתחת ב-20 ליולי. אם אהבתם את הסרטון הזה, בבקשה תעשו לייק, זה מאוד מאוד משמח אותי. תגידו לי מה דעתכם על העניין הזה, ובמיוחד אם יש לכם סוכרת, הייתי שמחה לשמוע מה החוויה שלכם, ומה חשבתם, איך התרשמתם מהסרטון הזה. אם אתם רואים את הסרטון הזה ביוטיוב, תעשו לי לייק, ואתם יכולים להירשם לערוץ היוטיוב שלי, וכך לקבל הודעה כל פעם שתראו.
אני מעלה סרטון חדש. מאחלת לכם יום נפלא, המשך שבוע מקסים, אוהבת אתכם, להתראות.